אנחנו והרי החדשות איתכם עד השעה 5, הנה מה שקורה היום. בצהל ממשיכים במצוד אחר החוליה שביצעה אמש את פיגוע הירי באופרה. בלילה ילדו הרופאים את הפצועה שנפצעה קשה, מצבה עדיין קשה, כמו גם מצב הפג שילדה עדיין לא יציב. מיד אנחנו נתעדכן במצב הפצועים ובחיפושים אחר המחבלים. תביעה דיבה נוספת מבית משפחת נתניהו, והפעם הבן יאיר הגיע לבית משפט השלום לדיון בתביעה שהגיש נגד הפעיל החברתי אייבי בנימין, ושם חיכתה לו קבלת פנים סוערת. שחקנית חדשה בתחום התחבורה הציבורית, יאנגו, מותג המוניות החדש שהחל לפעול החל מהיום בישראל, המתחרים כפי שאפשר לתאר זוהמים. אחרי אין ספור דחיות, אמש זה קרה, ריבר פלייט הניפה את גביע ליברטדורס אחרי ניצחון 3-1 על בוקה ג'וניורס. המשחק שנערך במדריד עבר בשלום, אבל החגיגות בארגנטינה קצת פחות. וגם בשמונה בחדשות הערב, סדרת הכתבות שביל הבריחה בעקבות הפליטים שברחו ממלחמת האזרחים בסוריה. הערב בפרק השני על גורלם של ילדי הפליטים שברוכים עם הוריהם, אבל מתמודדים אחרת מהם לגמרי. מיד כל אלה, אבל קודם כל הפסקה קצרה, כבר חוזרים. אני שרפתי את עצמי של המדינה. מחר אני מת, ומחר זה קרוב מאוד. משתפים פעולה מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. לרסק את ארגון החמאס. זמן אמת, הפלונטר של עזה, רביעי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אוכל אחרת, מחר ובחמישי, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אני מרגישה אשמה? כן. אם הייתי עושה את זה שוב? כן. סדרת מתח חדשה, ראשון אחרי חדשות הערב. העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חזרנו, אנחנו פותחים בפיגוע הירי אמש באופרה, שבו נפגעו שבעה בני אדם, בהם אישה בהיריון מתקדם, שהרופאים נאלצו לילד הלילה. צהל ממשיך היום במצוד אחר החוליה שביצעה את הפיגוע. נאמר שלום לחטפתנו בשטחים כרמל דנגו. את מביאה לנו את תמונת מצב החיפושים של צהל, נכון לשעה זו? כן, שלום, נכון. כוחות הביטחון, צהל, משמר הגבול ושבק ממשיכים גם עכשיו, כמעט 20 שעות אחרי הפיגוע, אמש ממש כאן בצומת אופרה, במצוד אחר המחבלים שביצעו את פיגוע הירי הזה ופצעו, כפי שאמרת, שבעה אנשים, בהם אישה בהיריון שנפצעה קשה. והסיבה שאנחנו אומרים מחבלים ולא מחבל היא שלמרות שהם נמלטו ומערכת הביטחון עדיין לא שמה את ידיה עליהם, הערכה היא שמדובר דבר ביותר אחד, פשוט כי מבחינה טכנית, כדי לבצע פיגוע ירי מתוך רכב חולף לעבר טרמפיאדה, צריך לפחות מחבל אחד שנוהג ומחבל אחד שיורה. המצוד אחר, לפחות אחר המחבלים האלה, מתמקד בעיקר באזור כאן, באזור בנימין, באזור רמאללה. שמענו הלילה על פעילות כוחות הביטחון בכפר סילואד, שנמצא ממש כאן בסמוך. מדובר בכפר שיצא ממנו שורה ארוכה של מחבלים לאורך השנים, ויצאו ממנו בין היתר גם בכירי חמאס, למשל חאלד משעל גדל בו. אנחנו שומעים על פעילות כוחות הביטחון גם בכפר עין יברוד וגם ברמאללה, שם מחרימים הכוחות סרטים של מצלמות אבטחה של בתי עסק שונים במקום, כדי לנסות ולהבין האם החוליה, אותו רכב עבר שם, יצא משם או נמלט לשם. ובאמת הנקודה שהיא בעיניי החשובה ביותר היא שמדובר בעצם בחוליה שלישית שנמלטת בחודשים האחרונים מידיה של כוחות של מערכת הביטחון. בעצם אנחנו מדברים
מדברים גם על אשרף נהלוי, המחבל מברקן שהמצוד אחריו נמשך כבר 9 שבועות, גם על החוליה שביצעה את פיגוע הירי בבית אל, באזור בית אל, שם לא היו נפגעים לפני כחודש ועדיין לא נתפסה, וגם עכשיו את החוליה הזו בצהל מקווים ובמערכת הביטחון מקווים לשים את ידיהם על החוליה הזו כמה שיותר מהר כדי למנוע את התסריטים הקודמים. כן, אנחנו מבינים שלמימד הזמן יש כאן חשיבות מכרעת. כרמל דנגור, תודה רבה. בפיגוע כאמור נפגעו 7 בני אדם, בהם אישה בהיריון מתקדם שנפצעה קשה, והרופאים נאלצו לילד אותה בלילה. כתבתנו ורד פלמן, מה מצבה כעת? כן, אז אנחנו נמצאים בבית החולים שערי צדק בירושלים. לכאן הובעלה הלילה הנפגעת מהפיגוע הזה, גם בן זוגה. ברגע שהגיעה לכאן, הרופאים ילדו אותה בליתוח קיסרי חירום. מצב התינוק שיולד בשבוע 30, מצבו לא טוב, נשקפת סכנה לחייו. הרופאים ממש ככה נלחמים על חייו, יש חשד גם כן לאיזושהי פגיעה נוירולוגית. זה מה שהתקנו אותנו כאן בבית החולים. האם עדיין מאושפזת בטיפול נמרץ, מצבה קשה, כך שבהחלט כאן המשפחה מבקשת להתפלל לשלומם גם של התינוק וגם של האם. האב נמצא כאן, מצבו יציב, הוא בהכרה, הוא נפגע מאיזושהי פגיעת ירי בחלקי גופו, אבל כאמור מצבו הוא בהכרה, הוא נמצא מדי פעם גם ליד התינוק, חוזר למחלקה, ראינו אותם כאן. בואי נשמע דברים שאמרה אחת מפצועות הפיגוע. פתאום ראיתי כזה בום, כל מיני רסיסים שמתנפצים כזה, הייתי בטוחה שזה זקוקים. ראיתי את שירה, מי שנפצעה, האישה בהיריון, ראיתי אותה מדממת על הרצפה. התחלתי לשמוע צעקות, ירי, פיגוע, כל מיני צעקות כאלה ברקע. חיפשתי את מירב, חברה שלי, פחדתי קצת, עברו מחשבות. כן, איחולי החלמה מהירה כמובן לכל הפצועים. עוברים לעניין אחר, לגזרה הצפונית. היום, שבוע ימים, לתחילתו של מבצע מגן צפוני, נערכה פגישה אתמול בין הרמטכ"ל גדי איזנקוט למפקד כוח יוניפיל. כתבנו לענייני צבא משה שטיינמץ, למרות הפגישה הזו, אנחנו מבינים שבצהל נערכים לכל מקרה שלא יהיה, גם למקרה שצריך להרחיב את המבצע הזה לאזורים נוספים. כן, קודם כל נאמר שהרמטכ"ל עצמו עולה, ולא בפעם הראשונה מתחילת המבצע היום, לגבול הצפון. הוא מבקר באתרי העבודות בגזרה המערבית, חטיבה 300. יש שם 2 אתרים לפחות שצהל מחפש בהם מנהרות מתחילת המבצע. הוא פוגש שם את מפקד פיקוד הצפון, האלוף יואל סטריק, את מפקד האוגדה רפי מילו, וקצינים נוספים, פוגש גם את הלוחמים, גם מקיים מערכת מצב בשטח. אתמול, כמו שהזכרת, הוא פוגש את הגנרל האיטלקי סטפנו דל קול, מפקד כוח יוניפיל, ואומר לו, הציפייה שלנו היא שיוניפיל תהיה זו שתטפל במנהרות מצידן הלבנוני. מסר שבצהל מעבירים מתחילת המבצע ביום שלישי שעבר, איזשהו ניסיון לדרבן, לרתום את האום לטיפול במנהרות מצידן הלבנוני, שזה משהו שאנחנו יודעים שנפיץ ויכול לגרום לדרדור של המצב השקט יחסית מאז תחילת המבצע. עוד חדשות היום, דובר צהל תת אלוף רונן מנליס מצוטט בעיתון סעודי מדבר על ההתפתחויות בצפון, והוא אומר המשך הפעילות הזו, הוא מתכוון לפעילות של חיזבאללה בעידוד איראן, תביא להידרדרות ביטחונית. מה שקרה בדחיה, רובע דחיה בירות 2006, שהרובע שותח על ידי מטוסי חיל האוויר, יכפיל עצמו בשער לבנון, כך מאיים מנליס. המנהרות, הוא אומר, הם חלק מתוכנית כיבוש הגליל, אבל חיזבאללה לא יצליח בתוכנית הזו. מקסימום יצליח לכבוש או לחתר כפר או לאיים על מקטע מכביש 90. כן, משה, תודה רבה על הדיווח הזה. בבית משפט השלום בתל אביב נפתח היום הדיון בעניין תביעת הדיבה שהגיש יאיר נתניהו נגד הפעיל החברתי אבי בנימין. הדיון הזה הפך סוער עוד לפני שהוא החל, בקבלת הפנים שזכה לנתניהו הבן בכניסה לאולם הדיונים. נתניהו לכלא! יא מושחת, גנב! זבל חזיר!
שלום לכתבנו רום ליאור. לא רק הכניסה לדיון הזה הייתה סוערת, גם הדיון עצמו, העדויות שניתנו בו, כולל סגנונו הייחודי של יאיר נתניהו. כן, וכשאת אומרת סגנון ייחודי, אז את ודאי מתכוונת לסגנון המאוד תוקפני כלפי אייבי בנימין, אותו פעיל חברתי שנתניהו הבן תובע, הוא כלפי עורך דינו גונן בן יצחק. אגב, שניהם פעילים משמעותיים בתנועת המחאה בפתח תקווה, תומכים בחקירות ראש הממשלה, דוחפים את היועץ המשפטי לממשלה לקבלת תשובות והחלטות בתיקים נגד ראש הממשלה. ובבית המשפט, במהלך הדיון הזה, ראינו את ההתחלה, אבל גם אחר כך דיון סוער מאוד, עם שלל ציטוטים ואמירות קשות מאוד, בעיקר של יאיר נתניהו, שמכנה את אייבי בנימין חלאת המין האנושי. בין היתר, הוא נשאל למה הפוסט הספציפי שבגינו הוא תובע דיבה, למה דווקא בפוסט הזה הוא החליט לטבוע, והוא עונה לעורך הדין בן יצחק, איך שאני יוצא מפה, אני כותב שאתה אנסת אתמול ילדה בת ארבע. האם זה לא מפריע לך? העורך דין מיד משיב לו. אני ראיתי פוסט שכונת בו זנאי, למה שם לא טבעת? וכאן יאיר נתניהו, שימי לב, עונה, אם מישהו כתב על זה שהייתי בפוסיקט, אוקיי, סבבה, פאק דט. זה הביטוי שמשתמש בו יאיר נתניהו בבית המשפט, בעדות מוקלטת מול שופט. אגב, אייבי בנימין טוען כל הזמן הזה שהסיבה היחידה להגשת תביעת הדיבה זו הדרישה שלו בבגץ לחקור את ראש הממשלה נתניהו בתיק הצוללות. הנה הדברים שהוא אמר בתום הדיון. חשוב לי לומר שאלמלא תבעתי את בנימין נתניהו לחקור אותו בפרשת הצוללות, התביעה הזאת לא הייתה באה לעולם. אני מודיע לבנימין נתניהו שהשבוע אני אגיש בגץ נוסף לחקור אותו בפרשת הצוללות. הוא לא ישתיק אותי ולא יפחיד אותי. אחד, שתיים, מאוד חשוב לכל מי שצופה בנו, אם חלילה בית המשפט יקבל את העתירת השתקה הזאת, אף אחד בכל מקום בפייסבוק או בטוויטר לא יוכל להדהד פוסט או ידיעה של מישהו אחר ויצטרך לשלוח חוקרים פרטיים לבדוק בעצמו, כמו עיתונאי או כל מיני כללים שחלים על העיתונות הממוסדת. אם אני לא חוללתי את הידיעה, אני לא אחראי לה. כן, ועוד בבית משפט השלום הבוקר, 240 שעות של עבודות שירות, גזרו על ניצב בדימוס ניסו שחם, שהורשע בביצוע מעשה מגונה בשוטרת תחתיו, הוא לא מעביר את זה בשתיקה, יוצא במתקפה על מחש. נכון, ותכף גם נוכל לשמוע את הדברים. מעט יותר מחמש שנים אחרי הגשת כתב האישום נגד ניצב בדימוס ניסו שחם, מי שהיה מפקד מחוז ירושלים במשטרה, היום נגזר דינו, כאמור, 240 שעות עבודות לתועלת הציבור, עוד חצי שנת מאסר על תנאי, בגין ביצוע מעשה מגונה בשוטרת ששירתה במחוז ירושלים, בזמן שהוא היה סגן מפקד המחוז. אבל הסיפור המעניין של התיק הזה, זו העובדה שהמחלקה לחקירות שוטרים הודיעה היום, שבכוונתה כבר בימים הקרובים להגיש ערעור על הזיכוי של ניסו שחם ממרבית העבירות. נזכיר, הוא זוכה גם מכמה עבירות של מעשה מגונה, גם מעבירות של הפרת אמונים, כשהמחלקה לחקירות שוטרים טענה בבית המשפט ששחם קיבל החלטות תוך כדי שהוא היה בניגוד עניינים בעניינן של השוטרות שאיתן היו לו יחסים אינטימיים. בית המשפט לא קיבל את הטענה הזאת של המחלקה לחקירות שוטרים, והיום היא הודיעה שהיא צפויה לערער, וכאמור, ניסו שחם יוצא למתקפה חריפה מאוד על מחש. הנה מה שהוא אמר אחרי מתן גזר הדין. סחטו את הנשים, איימו עליהן, ביזו אותן, השפילו אותן ואף הטרידו אותן מינית. אנחנו נחשוף את האמת המלאה לגמרי. אלה ששיקרו יצטרכו לשאת בתוצאות של השקר הזה, ונחשוף את האמת הזאת בפניהם. לא תם ונשלם מבחינתנו. אנחנו נערר ולא תם ונשלם מבחינתנו. כן, אנחנו עושים מעבר חד עכשיו, ביום שלאחר מותו של הזמר והיוצר יגאל בשן. התראיינה היום אלמנתו, מיקה בשן, לתוכניתה של אסתי פרז ברשת ב', וסיפרה על הקשיים שהתמודד איתם בשנים האחרונות. קשה להקל, קשה להכיל את זה. זה בן אדם מקסים ואהוב ונטול אגו וצנוע ומוכשר ויוצר. זה אבא מדהים, זה בעל מדהים. בשנים האחרונות ממש נטשתי הרבה דברים בשביל באמת להיות לידו ואיתו, של לחזק אותו.
שלום לכתבת התרבות שני נחשוני, בשעה נובע מחר למנוחות לא לפני שיחלקו לו כבוד אחרון. זה נכון, אז מחר בשעה 12 תתחיל כניסת הקהל בעצם לטקס שבו ייפרד הציבור מיגאל בשן. הארון שלו יוצב בהבימה, ובטקס הזה ייקחו חלק גם חברים, מוזיקאים, יבצעו שירים, יקראו דברים. בין המשתתפים אז גם פיטר רוט ויואב גינאי שיפתח את הטקס בדברי הפתיחה, אהרון פררה החבר שלו, מי שכבר הימים גם כן השתתף, רבקה מיכאלי תספוד לו, שלומי שבת ישיר את ציפור קטנה בלב, ולאחר הטקס הזה משם יגיע הארון לבית הקברות, ובשעה 3 צפויה להתחיל הלוויה. גם אנחנו נהיה שם ונלווה אותו ונשמע קצת מהחברים, מהמוזיקאים, מהאומנים, מהמשפחה, את מילות הפרידה שלהם. שני נחשני, תודה רבה. תודה. חוק הגיוס עדיין תקוע, ובינתיים החרדים חוזרים לרחובות. שוב הפגנות במחאה על מעצר עריק, הפעם בבני ברק. שלום כתבנו עקיבא וייס, ההפגנה הזו מסתיימת ברגעים אלו ממש. אבל שוב תמונות שהורגלנו לראות של מעצרים, של חסימות כבישים, של התפרעויות. כן, אנחנו מדברים על 28 עצורים רק בשלוש שעות האחרונות. ההפגנה שהחלה ב-1:30 בצהריים בצומת ז'בוטינסקי כהנמן בבני ברק. כרגע מסתיימת, מתפזרת, לכיוון, יש להם מועד מקום חדש, יש ריב של הפלג הירושלמי על איזה בית כנסת שעיריית בני ברק רוצה לפנות, כעת הם עוברים לשם, ובגדול הכביש ז'בוטינסקי השומר בבני ברק נפתח כרגע לתנועה. כל הסיפור הזה מתחיל בשבוע, לפני כשבועיים, הפלג הירושלמי, אחד העריקים של הפלג הירושלמי נעצר, ולכן גם ראינו את ההפגנות לפני שבועיים בירושלים, וזה מה שמוביל כרגע את ההפגנה, 28 עצורים. ונזכיר שביום רביעי אמורה להתקיים דיון בבית הדין הצבאי בנוגע לאותו עריק, שיושב כבר למעלה משבועיים במעצר, ושם כנראה נראה לאן זה הולך ברמה של ההפגנות, אבל כרגע עכשיו האירוע מאחורינו. עקיבא וייס, תודה רבה. מכאן לפרשת רצח העיתונאי הסעודי, רשת CNN מצטטת הלילה מקור שנחשף לתמלילים של הקלטת רגעיו האחרונים של העיתונאי שנרצח בתחילת אוקטובר בקונסוליה הסעודית באיסטנבול. שלחנו בוושינגטון נתן גוטמן, המקור טען מהקלטות שעולה בבירור שמותו של חשוקג'י היה מתוכנן. כן, אין ספק, כאשר קוראים את התמליל הזה של ההקלטות שבוצעו באופן שלא נמסר כיצד בתוך הקונסוליה הסעודית באיסטנבול, ברור שהיה כאן מעשה שתוכנן מראש. בתמלול הזה אנחנו מבינים שחשוקג'י שמע מהסעודים שהם הולכים לקחת אותו או דבר מה דומה. הוא אומר להם, אתם לא יכולים לעשות את זה, אנשים מחכים לי בחוץ, אבל אז נשמעים קולות מאבק, וניכר שהחוקרים או האנשים הסעודים עם הקונסוליה מנסים לחנוק את חשוקג'י. הוא אומר, איני יכול לנשום, איני יכול לנשום, אלה הם בעצם מילותיו האחרונות. ואחר כך שומעים, כך לפי התמליל, שומעים מסור שפועל, ואת האחראי על ניסור גופתו של חשוקג'י אומר לאנשים שעובדים עמו, תשימו אוזניות ותשמעו מוזיקה, זה יעשה את זה קל יותר, וכך הם מנסרים את גופתו. אחר כך נשמעת שיחת טלפון באחד מאנשי המודיעין הסעודים מדבר עם גורם לא ידוע בצד השני, ואומר לו לומר ככל הנראה לבוס שלו שהמלאכה הושלמה, כלומר חשוקג'י נרצח וגופתו בוטרה. כן, הטבעת הזו הולכת ומתהדקת. נתן גוטמן, תודה רבה. בקולומביה עצרה המשטרה המקומית 8 חשודים, בהם 6 ישראלים, בחשד לניהול רשת של סחר בנשים. שלום לעורך חדשות החוץ בכאן רשת בית, רנסי קורל, אתה מביא לנו את פרטי הפרשה הזו. שלום רב, כן, וזה הסיפור שמוביל את החדשות בקולומביה, סיפור מעצרם של 14 ישראלים, לא פחות כך על פי הגרסה הקולומביאנית. על פי הגרסה הישראלית של משרד החוץ, מדובר ב4 עצורים, אבל בכל מקרה אירוע חמור מאוד, מדובר ברשת זנות למעשה שסרסרה ביותר מ-70 נשים בחודשים האחרונים בכל רחבי קולומביה, בין היתר במסיבות של ישראלים, למרבה הצער במסיבות רבות של ישראלים שהגיעו לקולומביה והשתמשו בשירותי המין שאותה רשת סיפקה.
הרשויות בקולומביה עצרו חשודים וכאמור גם החרימו לא מעט ציוד ונכסים שקשורים לאותם ישראלים ולעוד שני אזרחי קולומביה שגם הם היו מעורבים בפרשה הזאת. יש גם מרכיב של סחר בסמים בתוך הסיפור הזה. ללא ספק פרשה די לא סימפטית שמציגה את ישראל בצורה מאוד מאוד לא טובה. בהחלט, בלשון המעטה. כעת לפרק השני בסדרת הכתבות שביל הבריחה, שמתחקה אחר מסלול ההימלטות של פליטי מלחמת האזרחים בסוריה, בהם יותר משני מיליון ילדים. רבים מהם לא זכו כלל למסגרת חינוכית בתקופה האחרונה, הוריהם ברחו בעיקר כדי להציל את הדור הבא, ועל גורלו הם נלחמים במחנות הפליטים ביוון. הנה הקטע מהכתבה של ערן זינגר ודורון כהן שנשדר בחדשות הערב. בוודא סורי מאסאווי. ويجين لهون كمان مأساوي يعني طريق عبور اصلا لازم ما يسووا مكان لاجئين نحن تعبانين هون يعني وضع مأساوي كتير انا عندي عائله رجوع الى سوريا مستحيل بقاء لهون يعني شيء يتحمله اذا بتحمله مشان عائلتي بتحمله مشان نطلع على اوروبا نشوف حياه افضل مستقبل اطفالنا المخنه البليتيم هذا بعيره ديافتا شليات سالونيكي شوهم الفي بليتيم كردين من العراق ومن ايران يزيدين افغانين وגם سوريين عمر بنتي 3 سنوات في عندي عمر بنتي سنه ونص كمان موجودين بالكرفان يعني عائلتين كرفان واحد يعني هذا كمان الوضع ما بيسمح لك هو كرفان اربع خشبات مو حيطان كمان شو اسمه مانيسا مانيسا كيف بتشوف مستقبل مانيسا مستقبلنا تشوفنا بس والله تعبنا بحياتنا نحن حابين هالاولاد هن وصغار يشوفوا مستقبل حلو لان نحن وصغار بنشتغل بنتعب بنروح ونجي بس ما شفنا شيء حياتنا حلو אנחנו ליד סלוניקי, בעיירה דיאבטה. מאחוריי, עוד מחנה פליטים. במחנה הזה קרוונים רבים, אבל יש גם אוהלים. הפליטים במחנה מספרים על תנאים לא פשוטים. קר כאן מאוד, דוחק, אבל התקווה היא שזאת רק תחנת מעבר, כדי שיוכלו להתקדם מכאן אל תוך אירופה. כן, הפרק השני המלא בסדרת הכתבות הזו, היום במהדורה המרכזית. מניית טבע. צוללת היום בעבורסה בעקבות תחקיר של הוושינגטון פוסט שקושר אותה למעורבות בקרטל תרופות בארצות הברית. כתבת התחום הכלכלי עמית תומר, זמן אולי להזכיר, זו אינה הסתבכות הראשונה של חברת טבע. נכון דניאל, אז באמת שמה של חברת טבע עלה לכותרות כמה פעמים בהקשרים שליליים בשנים האחרונות. בשנה שעברה פורסם תחקיר בקנדה, לפיו טבע שילמה לרוקחים כדי שימכרו לחולים דווקא את משככי הכאבים שלהם. לפני שנתיים טבע נאשמה והודתה בכך ששחדה פקידי ציבור ברוסיה, אוקראינה ומקסיקו, אבל כעת נראה שמדובר בפרשה בסדר גודל חדש. העוזר לתובע הכללי של קונטיקט כינה אותה הקרטל הגדול ביותר שהיה בתולדות ארצות הברית, ובה לפי החשד 16 חברות תרופות גנריות, טבע היא אחת מהן, תאמו ביניהם מחירים כדי להגדיל את הרווחים שלהם ולייקר את התרופות, כלומר החולים נפגעו מזה מאוד, אם באמת הדבר הזה יתברר כנכון. ויש כבר המון הוכחות שפורטו בתחקיר, תכתובות מיילים וכולי ששופכות אור על הסיפור הזה. גורמים בטבע שאני משוחחת איתם היום טוענים שהחלק של טבע בפרשה מבין החברות המואשמות יחסית שולי, אבל לזה רשויות החוק יצטרכו לברר. כך או כך, מניית טבע בבורסה בתל אביב מגיבה היום לידיעה הזאת, היא צוללת בתוך יום מסחר אחד בכמעט 4% עבור טבע שגם ככה נמצאת בתקופה רגישה. נזכיר, רק בשנה שעברה היא מחכה משוויה תוך רבעון אחד 6 מיליארד דולרים, סכום ענק שגרם לה לצאת למהלך התייעלות גדול, במסגרתו פיתרה עובדים רבים, 1,700 עובדים רק בישראל. לאחרונה נראה היה בדוחות הכספיים שלה שהיא משתקמת, לכן כעת מקווים מאוד בחברה שהפגיעה מהסיפור הזה לא תהיה גם באמת באמון של בעלי המניות, כי זה כבר יכול להיות מסוכן. כן, תודה רבה. החל מהיום, שחקנית חדשה בתחום המוניות בישראל, חברת יאנגו החלה לפעול בגוש דן, בדרך לכניסה מלאה לשוק. כתבתנו שירה דס נקר, בשורה משמחת ככל הנראה לצרכנים, כנראה שקצת פחות למתחרות, שבוודאי לא שמחות מהמהלך הזה. כן, תראי, אנחנו מדברות בעצם על שירות מוניות חדש שהצטרף לאלו שאנחנו מכירים, בעיקר של המובילה בשוק טקסי, ובעצם הוא מציע את מה שאנחנו מכירים, מוניות בלחיצת כפתור, תשלום באשראי, אפשרות לראות את הנהג שמגיע אלייך, ובעצם המטרה שלהם היא כמובן להתחרות
באה מתחרה משמעותית בשוק טקסי, לקצר את זמני ההמתנה גם בשעות העומס, כרגע להציע הנחות מאוד משמעותיות בתקופת ההשקה, נגיד החמש נסיעות הראשונות שהמשתמש יבצע יהיו ב-50% הנחה, ככה שזאת הצעה מאוד מפתה ללקוחות. החברה הזאת, יאנגו, שייכת לענקית הטכנולוגיה הרוסית ינדקס. להגיד לרוסי ינדקס זה קצת כמו להגיד לו גוגל, זאת חברת טכנולוגיה מאוד גדולה, מאוד מאוד משמעותית ברוסיה. עכשיו, עוד פרט מעניין שאולי הצצה למה שמצפה לנו, אולי כאן בקרוב, אפשר לקוות, הוא שבמוסקבה הם כבר מפעילים מספר קטן של מוניות אוטונומיות ללא נהג כלל. אז אנחנו יכולים רק לקוות שהבשורה הטכנולוגית האמיתית של מוניות ללא נהג תגיע אולי כבר אלינו בקרוב. בינתיים נסתפק ונהנה קצת מהוזלת המחירים. טוב, גם זה משהו, גם בהוזלה נסתפק הפעם ונהיה שמחים ממנה. שירד הסנקר, תודה רבה. אחרי כל הדחיות, אמש זה סוף סוף קרה. גביע ליברטדורס נצבע בצבעי אדום ולבן, אחרי שריבר פלייט ניצחה את בוקה ג'וניורס בסופר קלאסיקו האמיתי. ליאן וידאו כתבנו, המשחק במדריד עבר בשלום, מה שאי אפשר ממש לומר על החגיגות בארגנטינה. שלום דניאלה, אז הקלאסיקו במדריד, צריך להדגיש שוב, עבר בשלום עם אלופה חדשה בפעם הרביעית בתולדותיה, ריבר פלייט זוכה בתואר, 3-1 בהערכה, בוקה דווקא היא זו שהובילה במשחק הזה, אבל במדריד זה אומנם עבר בשקט, היו שם גם 4,000 שוטרים ואנשי ביטחון שדאגו שזה יעבור בשקט, והיו שם חגיגות גדולות של אוהדי ריבר, אבל בבואנוס איירס החגיגות האלה הפכו להתפרעויות, ועל פי מה שאנחנו מבינים מהתקשורת הארגנטינית, גם עיבותים בין שוטרים לאוהדי ריבר, שחלקם השתקרו, חלקם פרקו את השמחה שלהם דווקא בזריקת בקבוקים על השוטרים. כ-20 אוהדי ריבר פלייט בבואנוס איירס או נעצרו או עוכבו לחקירה, 3 שוטרים גם נפצעו, אבל בסופו של דבר, בהתחשב בהיסטוריה של המשחק הזה ובשבועות האחרונים, אפשר לומר שלפחות האירוע המרכזי, המשחק, עבר בשלום, היה כדורגל טוב, הייתה דרמה, והנה יש לנו אלופה ריבר פלייט היא אלופת דרום אמריקה, מחזיקת גביע ליברטדורס. שאר הדברים, נקווה שבפעם הבאה לא יתרחשו. דניאלה. בהחלט, בהחלט, שנוכל לעסוק אך ורק בספורט. תודה, ליאן. מחקר חדש שנערך ברשות העתיקות זיהה פטיליה, יחידה מסוגה בת 1,500 שנים, ששימשה להדלקת נרות שמן למאור בתקופה הביזנטית. נאמר שלום לכתבנו שרון עידן, הפכת ממש אבן שואבת לגילויים חדשים, ספר לנו על החדש ביותר. כן, דניאלה, הפכתי כל אבן כדי שנוכל לראות את הפתילה הזו, ובכלל, שימי לב שבשבועות האחרונים אנחנו מדווחים כאן על לא מעט עניינים שקשורים לארכיאולוגיה, ובאמת יש הרבה מאוד תגליות. הפעם התגלית באמת מתאימה ככה לסוף ימי החנוכה. מדובר על פתילה מיוחדת, שבין היתר כמובן קשורה גם ליכולת להאיר בתקופה הזו, לפני כ-1,500 שנים כאמור. מדובר על ממצא די נדיר מכמה סיבות. קודם כל, אין הרבה פתילות. זה אולי קצת מפתיע, אבל בחפירות ארכיאולוגיות שנערכו בישראל באמת בהרבה מאוד תקופות ולגבי הרבה מאוד תקופות, זה פריט שכמעט ולא מוצאים אותו. הפעם הוא נמצא על ידי ארכיאולוגים ונחקר באוניברסיטת חיפה, ולמעשה מדובר על פתילה שנמצאת בתוך הפתיל שלה. זה בעצם סוג, הייתי אומר, של מעין צינור קטנטן כזה שדרכו אפשר להדליק את הפתילה. הוא עשוי מנחושת, ובבדיקה שנערכה באוניברסיטה וניסו להבין מה זה בדיוק החומר הזה, אגב ששרד כמעט 1,500 שנים, וזה די מדהים, מדובר על סוג של חומר אורגני שהייתי אומר שדומה מאוד לסיבי פשטן שכולנו מכירים. אנחנו אפילו לעתים מתלבשים מבגדים שקשורים לפשטן, והדבר הזה החזיק הרבה מאוד זמן מעמד. מדובר על ממצא נדיר ביותר, מיוחד במינו, שכבר בתקופה הקרובה אפשר יהיה לראות אותו גם בתצוגה שתוציא אוניברסיטת חיפה ביחד עם רשות העתיקות. ועוד פתילה אחת שמצטרפת למעט הפתילות שנמצאו כאן בעשרות השנים האחרונות בישראל. מדובר בהחלט על תגלית ארכיאולוגית מעניינת מאוד, שנקווה שיגיעו עוד בעקבותיה להאיר באלף את התחום הכל כך מעניין הזה, דניאלה. כן, שרק תמשיך להביא לנו כאלה תגליות. תודה, שרון עידן. עכשיו לתחזית מזג האוויר. מחר צפוי גשם מקומי בצפון הארץ, ינשבו רוחות דרום הערביות ערות, ביום רביעי ירד גשם לפרקים בצפון, ואחר כך יתפשט בהדרגה לאזור המרכז, יוסיפו לנשב רוחות חזקות בעיקר בהרים.
אנחנו סיימנו, אבל כמובן ממשיכים לעדכן אתכם כל הזמן, גם בכאן רשת ב', גם באתר, ביישומון, בפייסבוק ובטוויטר, חפשו כאן חדשות. מיד אחרינו, התוכנית מבט לאחור עם אורי לוי ושרון וקסלר, נאחל לכם המשך ערב טוב, להתראות.